ערב טוב, שמעון. מה קורה? תמונת מצב, האם ההמונים מגיעים, האם הציפיות מגשימות את עצמם? כן, שיבו, אני חושב שהכותרת להערב היא שמחנה הימין מתעורר. ואם באמת אני אזוז ואור הצלם יראה לכם מה קורה כרגע כאן מאחרינו, על פי הערכות המשטרה, עשרות אלפי מפגיני ימין הגיעו לחיכר הסינמה סיטי בירושלים. אני מכיר את האזור הזה היטב, ואני יכול להגיד לך, שמעון, שאם גם הצומת התחתונה וגם המלאה העליונה, שניהם מלאים, כנראה שבאמת יש כאן עשרות אלפים רבים. אני רק מזכיר שתחילת ההפגנה הרשמית... עליאל, צריך להגיד רק, אתה אומר סינמה סיטי, באמת ההפגנה צמודה לבית המשפט העליון בחלק האחורי שלו. נכון, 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 אז ממש אפשר לראות כאן מאחרנו את בית המשפט העליון, ואני רק מזכיר, תחילת ההפגנה הרשמית בשעה 19:00, שזה עוד כ-20 דקות, בדיוק אתה שומע כאן את המנחה אומר, ערב טוב חברים, הקהל שואג וזועק, העם רוצה רפורמה משפטית, ולהבנתי זה בדיוק מה שקורה מאות מטרים מאחרנו כעת. מי שמסתכל על ההפגנה הזאת, נבחרי הציבור בתוך הכנסת, רוצים לראות האם באמת הימין הערב יצא הביתה. בוא באמת אולי ניתן את הקולות כאן מההפגנה. תקשיב לזה, תקשיב לזה, שמעון. שאגות של עשרות אלפי אנשים, העם רוצה רפורמה משפטית. זה המסר כרגע. שירים, עם ישראל לא מוותר. זה מה שקורה כרגע בבירת ישראל. כמובן שאנחנו נמשיך ונעדכן מהקולות מהפגנת הימין הגדולה. עליאל ביטון רוזן עם קולות מעודדים מאוד, אולי קצת מאוחרים, אבל... מאוחר לא, הטוב מאוחר מאשר לעולם לא. עליאל ביטון רוזן, תודה רבה לך.